נושא של ארבעה בנים, יש משהו שקצת פחות מוכר, וזה הנוסחה, הגרסה שיש בירושלמי על, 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 על אותו דבר, על ארבעת הבנים. זאת אומרת, מה שמופיע אצלנו בהגדה, המקור שלו זה במחילתא דרבי ישמעאל, אנחנו לראות את זה פה במקור הראשון, וכמעט אחד לאחד מה שכולנו מכירים, נקרא את זה מהר, ארבעה בנים הם, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול, חכם מה הוא אומר, מה עדות, חוקים ומשפטים, אשר ציווה השם אלוהינו אותנו, אף אתה פתח לו בריחות הפסח, הם מפטירים אחר הפסח אפיקומן, רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לא, כפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, אף אתה כעת שינה, ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי, וציתי ממצרים, לי ולא לך, אילו היית שם, לא היית נגאל, אתה מה הוא אומר, מה זאת, אמרת אליו, וכל זה כן, ציין השם ממצרים, שאינו יודע לשאול, אל פתח לו, שאמר, הגעת לבינך, זה ממש כמעט אחד לאחד, יש פה שינויים, שינויים קטנים. ובירושלמי יש הרבה שינויים, וההבדל, הסברת ההבדל תהיה על פי ההבנה של ההבדל בין הירושלמי לבין המחילתא, שלמרות שהמחילתא לכאורה זה גם מדרש תנאים של לכאורה של ארץ ישראל, אבל השל"ה הקדוש אומר שנוסח ההגדה שנמצא לפנינו, תכף נראה את זה, הוא סודר בבבל. זאת אומרת, יש פה השפעה, זאת אומרת, נגיד ככה, ההשפעה של בבל אימצה את הנוסח הזה דווקא לעומת הנוסח של הירושלמי, תכף נבין את הדבר. בואו נראה קודם כל מה הירושלמי אומר במקור 2. תני רבי חייא, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. בן חכם, בן רשע, בן טיפש, בן שאינו יודע לשאול. נציין את ההבדלים תוך כדי הקריאה. אז קודם כל, בולט מאוד שלכל אחד מהם אנחנו מוסיפים את התואר בן. אחד. שתיים, כמובן, ההבדל הגדול, איך קוראים פה לתם? לתם קוראים טיפש. כמובן, שאלה גדולה, מה זה טיפש? זה לא כל כך מתאים. אז זה הבדל השני. עכשיו מתחילים את השאלות עצמם. בן חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אותנו? אף אתה אמור לו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים, מבית עבדים. אופה. זה לא התשובה שכתובה במחילתא. במחילתא כתוב, תלמד אותו את הלכות הפסח. אז הפכו פה את התשובות. תשובה שיש שם לבן התם, היא למעשה פה התשובה לבן החכם. בן רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? מה התורח הזה שאתם מטריחים עלינו בכל שנה ושנה? מכיוון שהוציא את עצמו מן הכלל, שימו לב שאין פה את המילים כפר בעיקר, אף אתה אמור לו, מה לא כתוב? לעשות לו? מה? הכי את שיניו. כן, לא אומרים למה שנקרא אצלנו להיכנס בו. אף אתה הכי את שיניו, זה לא כתוב פה. אף אתה אמור לו. בעבור זה עשה השם לי, לי עשה, לאותו האיש לא עשה. אותו האיש, כאילו מדברים עליו, תשימו לב, במחילתא זה מופיע בגוף שני. זאת אומרת, לי ולא לך. זאת אומרת, היית שמה, אתה לא היית נגעל. פה כתוב, לי ולא לא, לאותו האיש לא היה ראוי, גם לא היה כתוב לא היית ניגאל, כתוב לא היה ראוי להיגאל משם לעולם. טיפש, מה הוא אומר, מה זאת? אף אתה למדו הלכות הפסח, שהם מפטירים אחר הפסח אפיקומן, שלא יהיה עומד מחבורה זו, ונכנס לחבורה אחרת. בן שאינו יודע לשאול, עד פתח לו תחילה, רבי יוסי, מתנית אמרה כן, אם אין דעת בבן, אביו מלמדו.
שימו לב גם פה להבדל שנראה בהתחלה לא משמעותי, אבל תכף נראה שהוא כן משמעותי. לגבי הבן שאינו יודע לשאול, לא כתוב פסוק, כתוב עד פתח לו תחילה וזהו. במחילתא כתוב עד פתח לו שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא וגומר. זה לא נראה כאילו הבדל, בסדר, הביאו את הפסוק, לא הביאו את הפסוק, תכף נראה שיש לדבר הזה משמעות. אז ההבנה של הדבר הזה תתחלק בעצם לשני זוגות של בנים. למה שני זוגות? כי השלה, שתכף נגיע אליו, השלה אומר שהחכם והתם הם דבר והיפוכו. לא החכם והרשע, אלא החכם והטיפש. האמת היא שזה היגיון, לא? כי מה הפוך מחכם? טיפש. רק שטיפש, זה לא טיפש של, שאנחנו מכירים היום. מה טיפש מזכיר לכם? איפה מצאנו בתלמוד, מה? בבלי טיפשי. כשהגמרא אומרת כמה פעמים בשס, יש גם רבי ירמיה אומר את זה, גם רבי זרה אומר את זה, יש כמה מוראים שאומרים את זה בבלי טיפשי, ודאי לא מתכוונים שהם לא חכמים ואין להם שכל. אלא טיפש זה מלשון תפש כחלב ליבם, זאת אומרת יש להם איזה מין כיסוי כזה, יש להם כמו חלב, יש משהו שמחסה, משהו שלא מאפשר להם לראות פנימה, לראות תקון. זאת אומרת, חכם וטיפש, אומר השלה, בעצם זה שניהם חכמים, רק אחד הוא חכם בבבל ואחד הוא חכם בארץ ישראל. זה משנה קצת את כל התפיסה. אני תמיד אומר שבאגדות, אתם יודעים שיש בעיה עם ציורים. וכשהם ציירים לך, אתה מגיל קטן, אתה מתרגל לציור, ואז אתה חי ככה לכל החיים. הטעם בדרך כלל הציור שלו זה כזה. כאילו, יש לך, נכון, זה ככה בהרבה אגדות. כאילו, הטעם זה מה שנקרא תמוי. כזה, כזה אחד, כאילו, פעם היו קוראים לזה אהבל. כאילו, לא יודע, כזה... לא, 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 לא מבין מה קורה פה כזה, איזה מין אחד מרחף כזה, איזה משהו כזה, זה כאילו אתה, תמוי כזה. אבל לפי מה שנראה תכף, זה בכלל, בכלל, בכלל משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. אבל בוא נחזור רגע לזה, ואז סיים עם זה. אז זוג אחד זה חכם ותם, בעצם חכם וטיפש. הזוג השני זה הרשע וזה שאינו יודע לשאול. תכף נסביר למה הם זוג, אבל בוא נבין קודם כל מה שורש ההבדל בין הירושלמי לבין המחילתא, ששוב, המחילתא זה הנוסח שסודר בהגדה שלנו, שהשלה אומר שהיא סודרה בבבל. אז מה ההבדל, מה שורש ההבדל? אז זה די שקוף וזה די ברור שההבדל הוא בעצם המחלוק של רבי יהודה ורבי מאיר, אצלנו דווקא בקידוש, שהיא מדב למדבב, האם עם ישראל כשהם חוטאים, האם הם נקראים בנים או נקראים עבדים? הרבי מאיר מביא פסוקים שאומר שגם כשהם חוטאים הם נקראים בנים. ורבי יהודה חולק עליו ואומר לא, כשהם עושים רצונו של מקום הם קרואים בנים. ברגע שהם לא עושים רצונו של מקום הם כבר לא קרואים בנים. הם כבר בעצם באיזה רמת קשר אחרת עם הקדוש ברוך הוא. מה המשמעות של של ההבדל הזה? משמעות היא שבעצם אם תמיד נקראים בנים, אז זה אומר שתמיד אנחנו מסתכלים על הסגולה שלהם. מכירים הרי באיגרת תקנה, לא נקרא את זה בפנים, זה מקורות די ידועים. אולי כמה משפטים פה מהמהר"ל, אבל צריך להיות מוכר. אם זה לא מוכר, כדאי שזה יהיה מוכר. פרק י' א' ונצח ישראל, זה הפרק שהמהר"ל עוסק בנושא של סגולת ישראל. והוא מבאר, ובעקבותיו הרב קוק באיגרת תקנה, בחלק ב', שעם ישראל בנוי משני חלקים, חלק הסגולי וחלק הבחירי. החלק הסגולי הוא קבוע, הוא קיים תמיד, וגם כשהם חוטאים וגם כשהם מתרחקים, תמיד יש בהם את הסגולה. הבחירה היא דבר שבאמת משתנה. אם בוחרים בקיום תורה ומצוות, אז הבחירה היא במעמד יותר גדול. אם לא, אז באמת הצד הבחירי הוא באמת פגום. אבל הצד הסגולי הוא תמיד קיים והוא תמיד עליון. ממילא, בארץ ישראל,
ההסתכלות היא תמיד הסתכלות פנימית, ובמילת תמיד מסתכלים על הסגולה, ובמילת תמיד מסתכלים על הבנים. זאת אומרת, גם כשהם מתרחקים והם רשעים, תמיד מסתכלים עליהם כבנים. ממילא, אם נסתכל פה, נעשה שוב את ההשוואה בעל פה, בלי לקרוא את זה עוד פעם בפנים, אז זה יהיה מאוד בולט. נתחיל מזה שהבבלי, הירושלמי, על כל אחד מהבנים הוא קורא לו בן. בן חכם, בן רשע, מה הוא רוצה בעיקר להגיד על הרשע. בגלל זה הוא קרא לכולם בנים, כי הוא רוצה להגיד, גם כשהוא רשע, הוא בן. אחר כך זה מגיע להתייחסות אליו. הוא הועיל והוציא את עצמו מן הכלל, לא אומרים שהוא כפר בעיקר. כפר בעיקר זה אמירה מאוד מאוד... כפר בעיקר זה אמירה מאוד קשה. כן, זה אמירה שאומרת, אתה לא איתנו, אתה כופר. הוציא את עצמו מן הכלל, אתה, נכון, בסדר, הוא אמר מה העבודה הזאת לכם, הוא קצת כאילו כרגע לא איתנו, מה שנקרא, אבל זה לא אומר שהוא לא לגמרי איתנו. הוא עדיין איתנו, רק הוא מבחינתו התרחק. אז לכן אנחנו לא, אז קודם כל הוא לא כפר בעיקר. דבר שני, כמו שאמרנו קודם, לא מכה את שיניו. כלומר, אתה לא נכנס בו עכשיו בכל הכוח וזה. דבר שלישי, ציינו את זה קודם, במחילתא כתוב לי ולא לך, הרי כתוב, הרי הפסוק אומר, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי, אז הוא דורש המחילתא לי ולא לך, אתה אם היית שם לא היית ניגל. כלומר, יש לנו מה שנקרא דטומטר, יש כאלה עד היום שיש להם דטומטר כזה, הם יודעים להגיד לך, אתה... קרה לך משהו, הייתה תאונה פעם בשבת, היה איזה תאונה דרכים, מתו הרבה אנשים, ביום ראשון יצא איזה רב לתקשורת, אמרת, זה בגלל שהם נסעו בשבת. הוא יש לו קשרים שם למעלה, הוא יודע את כל הדינים שם, והוא אומר, יש לו נסעו בשבת, הדטומטר. אז זה בהסתכלות הבבלית, הסתכלות הבבלית, אין את ההסתכלות הסגולית, ומילא עכשיו הכל נמדד לפי מה? לפי המעשים, לפי הבחירה. עכשיו אם אתה חילל את השבת, אז כנראה היית צריך למות. לא משנה שגם זה שטות ומכל הכיוונים האפשריים נורא והיום להגיד את זה, אבל זה השורש, זה הבסיס. לי ולא לך, אם אתה היית שם, לא היית ניגע. זאת אומרת, אתה רשע, אתה כבר לא בן, הקשר שלך לקדוש ברוך הוא אחר, ולכן די ברור, כיוון שמה שקובע... עכשיו מה שקובע את הקשר שלך לקדוש ברוך הוא זה המעשים שלך. והמעשים שלך הם מעשים של רשעים, אז הם היית שם, אתה לא היית ניגע, זה דטומטר, זה ברור. בא ירושלמי, אומר לו, לי ולא, לא, נכון איך הוא אומר? איפה היינו פה בזה? בזה? אף אתה אמור לו, בעבור זה עשה השם לי, לי עשה, לאותו האיש לא עשה. אילו היה אותו האיש במצרים, לא היה ראוי להיגאל משם לעולם. ראוי להיגאל. עכשיו שימו לב, שני דברים מעניינים. א', הוא לא אומר, אתה לא היית ניגאל. הוא אומר, הוא גם לא, הוא לא מדבר איתו בלשון נוכח. אתה לא היית ניגאל. הוא אומר, אתה, תופעה שלך, אותו האיש, כלומר, אותו האיש זה גוף שלישי כזה, כן? זה לא אתה. אלא, תשמע, אנשים כמוך, כאילו, תופעה כזאת, אם היא הייתה שם, לא היה ראוי להיגאל. לא היה ראוי להיגאל, אבל מאוד יכול להיות שמה? שכן היה ניגאל. למה כן היה ניגאל אם הוא לא ראוי להיגאל? בגלל הסגולה. ברור. זאת אומרת, לפי המעשים החיצוניים שלך, אתה לא היית ראוי להיגאל. אבל זה לא אומר שהיית ניגאל. למה? זוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. כלומר... אנחנו אומרים כל יום, הרב קוק מביא את זה שם, באיגרת הקנה, בהקשר הזה שבדור שלנו, בדור הגאולה, הגאולה היא למען שמו באהבה. כלומר, היא לא בהכרח תהיה תלויה. כל הזמן אמרו לו הרב קוק, מה, איך זה יכול להיות שזה גאולה? תראית ההתנהגות. הוא אומר, מי אמר שהגאולה תהיה לפי המעשים החיצוניים, מה שאתם רואים? יכול להיות שיש פה חשבונות אחרים, ולכן תהיה גאולה למרות, למה? כי יש הצד הסגולי. כלומר, אם הגיע הזמן גאולה, והקדוש ברוך הוא למען שמו, למען קידוש שמו, אז הוא יביא גאולה.
והוא בוחר להביא את זה דרך האנשים האלה, בדרך כזו וכו', לבסדר, זה כבר הדור שלנו, לא, לא קשור לפה. אבל הרמב"ם פסק, אני עושה לגדין לתשובה. אתה עושה עכשיו שיעור כללי, יש לנו על זה שלם. על המחלוקת, רבי אליעזר ורבי יהושע. יש שם דברים מאוד, מאוד מעניינים. נגיד, במשפט אחד נגיד לך, הפסק של הרמב״ם שמה זה בגלל שיש מחלוקת של רב ושמואל. הרי רבי אליעזר כתוב בכלל שהסתלק, הוא כאילו שתק. בעצם צריך לפסוק כמו רבי יהושע שהגולה לא תלויה בתשובה. אבל באותה גמרא שם, בסנהדרין צדיק זין, זה גם מחלוקת של רב ושמואל. ורב ושמואל פוסקים כמו רב, כמו שמואל בדיני ממונות, וכמו רב באיסורים. כיוון שזה לא מחלוקת בדיני ממונות, אז הלכה כמו רב, ורב אומר שתלויה בתשובה. הרעיון שתלויה בתשובה זה לומר שבסופו של דבר תשובה חייבת להיות. זאת אומרת, גם כשאתה אומר את הסגולה, רוצה להגיד, סופו של דבר חייב להיות תשובה, כי אין מצב כזה של גאולה. גאולה זה מצב של שלמות. מצב של שלמות לא יכול להיות שלא תהיה בסופו של דבר, ובסוף הם נגלים. אז הדגש של רבי אליעזר, ומילא גם של רב, ובסופו של דבר של הרמב״ם, זה על זה שבסופו של דבר חייבת להיות, אבל קצת שיעור שלם, אז בהזדמנות, אפשר אולי באזור יום העצמאות, משהו כזה, אפשר זמן מתאים, לפעמים זה בסרט ימי תשובה, לפעמים זה באזור של יום העצמאות. אז נחזור לפה, אז אם כן, אז קודם כל לגבי הרשע, ההבדלים הם ברורים. עכשיו, תראו משהו מאוד מעניין לגבי ההוא שאינו יודע לשאול. אמרנו שמה? שבמחילתא כתוב, את פתח לו שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. שימו לב דבר מאוד מעניין. הפסוק הזה, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, מה הסוף שלו? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. הסיפה של הפסוק היא תשובה למי? לאיזה בן? לרשע. בעבור זה עשה השם לי, לי ולא לו, לי ולא לך, לי ולא אותו האיש. מה אומר המחילתא? המחילתא אומר, ההוא שאינו יודע לשאול, זה בן דוד של הרשע. למה בן דוד של הרשע? אני תמיד אומר, לא אשכח את זה, שמעתי פעם איזה נסיעה, פתחתי, שמעתי שיעור של הרב אבינר. לא יודע אם עדיין יש, איזה רדיו, לא יודע, רשת א', מורשת, לא יודע, שיעור של הרב אבינר. ואז הוא דיבר על מה שנקרא תינוקות שנשבו. כן, המושג הזה, תינוקות שנשבו, זה מושג במסכת שבת, אני יודע, אבל כאילו מדברים על החילוניים היום, תינוקות שנשבו, הם לא אשמים, הם לא יודעים כלום, ולכן הם לא אשמים. אומר הרב אביינר ככה כדרכו, ככה כמו בלשון בטיחותית כזאת, הוא אומר, קניתם פעם מכונת כביסה, בטוח לפני שהיה אינטרנט, אנשים היו הולכים ל3-4 חנויות, שואלים מחירים, היום עושים מחירים באינטרנט, אבל הוא אומר, מכונת כניסה שעולה 2,000 שקל, אתה לא קונה לפני שאתה מברר. הוא אומר, על החיים שלך, אתה לא יכול לברר קצת? כאילו, מה? הוא אומר, זה לא כזה פשוט המושג הזה, כאילו תינוק שנשבע. בסוף אדם חי, הוא רואה מסביבו גם אנשים, הוא פוגש בצבא, הוא פוגש בעבודה, הוא רואה אנשים דתיים, הוא רואה, זה לא שהוא לגמרי לא, זה אחד נשבע בין הגויים, שם זה בגמרא, זה תינוק נשבע בין הגויים. משהו אחר לגמרי, זה כמו מלחמת העולם השנייה, אנשים היו גדלים במנזרים. לא יכול להשוות את זה פה לאיזה קיבוצניק שאולי באמת לא יודע הרבה, אבל הוא בסוף חי. למה אני אומר את זה? כי המחילתא בעצם אומר, אתה שאתה אינו יודע לשאול, אתה בן דוד של הרשע. תשאל, מה זאת אומרת אתה לא יודע לשאול? אתה צריך לברר, אתה צריך לשאול, אז רומזים לו כזה, כאילו, את פתח לו תחילה שנאמר והגעת לבנך. בסדר, אני כאילו, אני אפתח לו קצת, אבל אני פותח לו גם עם קצת ביקורת, אומר לו, יאללה, יאללה, תתחיל להתעורר, תתחיל לשאול. אבל הירושלמי, הוא אומר, את פתח לו תחילה, נקודה, הוא הוריד את הפסוק. הוא השמיט את הפסוק והגעת לבנך. כי הוא אומר, לא, לא, בוא, אני אסתכל על הסגולה שלו, אם הוא לא שאל, מה? עצמו, לא, בלי קשר לרשע. אני לא תולה אותו ברשע, כי גם על הרשע אני הסתכלתי, אפילו שראיתי מעשים, לא, הסתכלתי על הסגולה שלו. אז בטח על אינו יודע לשאול, אני מסתכל על הסגולה שלו, אני אומר, וואלה, לא יודע, לא גדל, לא יודע, לא בירר, בוא נפתח לו, בוא נעזור לו, בוא נקרב אותו. אז זה לגבי הזוג הזה,
הרשע ואינו יודע לשאול, הם בעצם, יש ביניהם איזה דמיון, וממילא במקביל, המחילתה היא בדרך של של הגלות, בדרך של הבבלית, מבחינה חינוכית, אפשר לומר, כן, יותר בגישה, יותר תובענית, יותר ביקורתית, ובארץ ישראל, ירושלמי, יותר מסגולה ויותר. אז זה הזוג הראשון. הזוג השני, כמו שאמרנו, אומר השל"ה הקדוש, ואותו נקרא בפנים, כי הוא מאוד יפה לקרוא אותו בפנים. בוא נקרא אותו בפנים, ואז נסביר אותו במקור שש. הסגולה והבחירה זה פנימית וחיצוניות? ודאי, ודאי. הסגולה היא פנימית, היא מוטבעת, היא הנשמה. הבחירה, הרב קוק אומר שם, באיגרת תקנה, הבחירה היא הצד החיצוני, הצד הבחירי. מה אדם עושה? מה המעשים שלו? ולכן פה בא לידי ביטוי, השאלה האם מסתכלים נטו על הפנימיות למרות שאין את החיצוניות, או שמסתכלים על החיצוניות ואומרים אם הוא לא מקיים והוא לא זה, אז הוא כבר לא בן, הוא כבר ברמת קשר אחרת עם הקדוש ברוך הוא, ואולי גם עם אבא שלו באיזשהו מקום, אבא בא אליו יותר בתביעות, יותר בביקורת, יותר קשה. אז אומר השל"ה ככה, תראו במקור שש, והנה, בסודות האלה, דבר גדול הוא חוכמת החכם בארץ ישראל, שהיא לשון הקודש, ובערכו תם בבבל וקורא לו טיפש. כן, הזכרנו קודם, בבלי טיפשי, זה בעצם שניהם חכמים. וזה צריך, אמרנו, להוציא עכשיו את כל התמונות מהאגדות והגננת על התמוי. עכשיו, מעכשיו, התם הוא חכם. רק הוא חכם, איזה חכם הוא? אז הוא אומר, יש שני סוגי חכמים. בפלפול דאבה יודע בעבר אבה, אז חוכמת החכם בבבל. ובערכו תם בארץ ישראל. הוא כבר נודע כי סדר ההגדה שלנו סודרה בבבל. ועל החמאניה יוכיח שמסודר בלשון תרגום, בלשון ארמית. אם זה היה מסודר בארץ ישראל, היו כותבים בעברית, למה להגיד על החמאניה? יגידו, זה לחם העוני, למה להגיד על החמאניה? לחמאניה זה בגלל שזה השפה, השפה היא, אנחנו עדיין קשורים ל... אפשר לומר, אני אומר תשלה, אתה יכול, לא אומר את זה עכשיו, לא יודע, אגיד עכשיו איזה משהו מוחלט, מחקרי, אני לא יודע, אפשר להגיד, אני בכלל מה השלה אומר. השלה אומר שזה, האמת היא שהוא גם אומר, הוא כבר נודע, זה מעניין, זאת אומרת, מבחינתו זה כאילו, זה ברור שזה ככה, יש פה השפעה, כי אנחנו מושפעים עכשיו עדיין מהזה, ולכן זה סודר, אנחנו באופן כללי ב... שער ההגדה היא בעברית. לא, נכון, כי לא, שער ההגדה, בסדר, ברור, מביאים פסוקים, מדרשי חז"ל, זה כתוב בעברית, אבל הוא אומר, הפתיחה, האמת היא שזה יותר מזה, אם תראה ברב קוק בעולת ראייה, אז הוא אומר שם שהפתיחה הזאת, אנחנו אומרים, זה הלך מעניה שאכלו אבותינו בארץ מצרים, וכולי, זאת אומרת, רב קוק, אנחנו אומרים את זה, כי בעצם גם עכשיו אנחנו בגלות, ואנחנו שואלים את עצמנו מה בכלל לעשות ליל סדר, כאילו, אנחנו בעצמנו, אנחנו כמו יושב במצרים, אנחנו בין הגויים, אנחנו משפילים אותנו, אז הוא אומר לו, כמו שאז היינו ויצאנו, אז ככה גם עכשיו ניצא, גם מהמצב הזה ניצא, והוא אומר את זה על הלך מעניה, על הלך מעניה, כלומר, זה בגלות, כלומר, ההגדה כאילו מחזקת, ההגדה פותחת עם חיזוק למי שנמצא בגלות. אחר כך היא ממשיכה הלאה בצורה יותר כמו תפילה, כבר זה כבר גם התפילה כתובה בעברית. אבל, אז זה אומר, כבר נודע, ככה לפי השל"ה זה ברור לו. ואז שימו לב עכשיו לשני הבנים האלה. חכם, מה הוא אומר, הוא הפלפול בהנגלה. ואז התשובה, אין מפתירים. וזהו החכם, הוא תם בעניין ידיעת הסודות ביחס לחכם בארץ ישראל. מכל מקום, בעת שלומדם ומעיין, שואל מה זאת, הוא מסמן הדברים שהזכיר עדות, חוקים ומשפטים, והאמת שקי על כל התורה, ושואל מה זאת שיתלה התורה שהיא נצחית במצרים. על כן התשובה היא, בכל זאת כי אז הוציאנו השם ממצרים, והוא כדי פירשתי וכו'. והנה,
בבבל הורגל יותר בפלפולים הנגלים. על כן אמר הוא מעריך מה העדות והחוקים המשפטיים, הוא מפלפל כדי פירשתי. ובעת שלומד מה שאינו מורגל, דהיינו הסודות, אומר בקיצור מה זאת. אף שקי על עדות חוקים ומשפטים. אמנם תני רבי חייה הוא בארץ ישראל. ושם הרגל החוכמה יותר בסודות והמיעוט בפלפול. ממילא, דברי החכם שם הם דברי התם בבבל, ובת שם בארץ ישראל, התשובה על החכם דהתם, כמו על התם דאחה, ועל התם דהתם, כמו על החכם דאחה ודוק. זה נשמע כמו איזה חידה כזאת, התם, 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 אבל הדברים הם מאוד, בסך הכל הם מאוד פשוטים. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמעו, שניהם חכמים. החכם והטיפש, זה הבבלי, הטיפש, וגם התם, זה לא תם, תמוי. זה חכם, סוג אחר. סוג אחר של חכם. עכשיו, על פי מה נקבעים ההבדלים? הוא אומר, פשוט זה תלוי לפי המקום. כשאתה נמצא בבבל, זה ההגדה שלנו שסודרה בבבל, אז החכם שואל, מה העדות והחוקים והמשפטים? על מה הוא מתכוון? מה עובר לו בראש כשהוא שואל העדות והחוקים והמשפטים? מה בעיקר מעסיק את החכם בבבל? במה הוא חכם? במה הוא טוב? בנגלה. הוא שואל, תגיד, בוא תפרט לי. עונה לו, מה עונה לו? הוא אומר, תלמד אותו את כל הלכות פסח, עד המשנה האחרונה, אין מפטירים אחר הפסח אביקומן. תלמד אותו את כל הלכות הפסח, למה? כי זה מה שמביא. זה מה שהוא יודע, זה מה שהוא מבין, זה מה שהוא אוהב, תלמד אותו את מה שהוא אוהב. עכשיו הוא מגיע לתם, הוא נמצא בבבל, אז החכם שם, התם, זה בעצם החכם הארץ ישראלי, אבל המקום בבל זה מקום שלא, הנושא של הסודות, לא יודעים לעסוק בו ככה ברמה גבוהה, כי זה, יש פחות סוד, פחות פנימיות בבבל. לכן הוא שואל כללית ככה, מה זאת? ועונים לו את התשובה הרוחנית יותר. חוזקיית הוציאנו השם ממצרים. זאת אומרת, אומרים לו, תשמע, יש פה דברים גדולים, זה קשור ליציאת מצרים, אני אגיד לך מה שאתה יכול להבין, כאילו, זה לא המקום, זה לא עכשיו הנושא שלך, זה לא הזה. לכן, זה התשובה. עכשיו תראו מה קורה בארץ ישראל. בארץ ישראל בא החכם, שואל, מה העדות, החוקים, המשפטים? למה הוא מתכוון? פעם חשבתי שראיתי את השלה הזה, הזכרתי פסקה של הרב קוק באורות התורה. הרב קוק אומר, צריך פעם להוסיף אותה לדף הזה, פסקה נפלאה, הרב קוק אומר שדואג ואחיתופל, הם ידעו להעמיד, זה על פי הגמרא, הוא מסביר את הגמרא שדואג ואחיתופל, ידעו להעמיד בעיות בעררים שתלויים באוויר, מסילות, עכשיו את הביטוי, בדברים שתלויים באוויר. מה הכוונה? אני אסביר את זה במילים שלי, את מה שהרב קוק שם אומר, מה שהייתי ילד, תמיד הייתי שואל את ההורים שלי, איך המטוסים בשמיים לא מתנגשים? כי בארץ יש כאילו, יש כבישים, יש רמזורים, אבל בשמיים, כאילו, לא יודע, השמיים זה כלום, זה הכל אוויר, הכל אותו הדבר, הוא נוסע מפה, זה... לא, אז יום אחד הסבירו לי, הבנתי שלא, אמרו לי, יש גם באוויר, יש מסלולים, יש מסלולי אוויר. אומר הרב קוק, דואג ואחיתופל, ידעו להעמיד בעיות גם בדברים שהם באוויר. זאת אומרת, גם בעולם המחשבתי, בעולם הרעיוני, זה לא שמה הכל כזה, תראה, בנגלה זה ברור. בנגלה אתה מתחיל, משנה, גמרא, שאלות, תשובות, פוסקים, אתה לא, יש כבישים, יש רמזורים, אין. בלימודי אמונה, אחד החששות שיש בלימודי אמונה, זה שאנחנו נתחיל להגיד כל מיני, מכירים את זה, שאתה מתחיל להגיד כל מיני דברים כאלה באוויר, ואתה לא יודע מה אתה אומר, אתה לא מדייק מה שאתה אומר, זה קצת סימן לא טוב. למה? כי באמת גם בלימודי האמונה יש הגדרות. גם באוויר יש דיוקים, יש מסלולים שונים. גם כשאתה דן עכשיו, לא יודע מה זה עם ישראל, יש שיטת המהר"ל, יש שיטת הכוזרי, יש שיטת מצוות האמונה, אמונה בהשם, יש בה שיטות. הכל רוחני, אבל יש בזה שיטות. איך מגיעים לאמונה? יש בזה שיטות, זה לא. החכם הבבלי חוזר לפה.
החכם הבבלי הוא מצוי, מה עיקר עולמו? במה הוא בעיקר עוסק? בפנימיות. הוא עוסק בקבלה. הוא עוסק בפנימיות. והוא שואל, עכשיו בנושא הזה, הוא שואל על העדות והחוקים והמשפטים, הוא שואל על העומק של הפנימיות, על הדרכים שיש בפנימיות. על השפירות, על זה. יש פה מה ללמוד, יש פה עולמות, צריך לדייק אותם, צריך להגדיר אותם. זה לא, הוא שואל על העולם הרוחני. כמובן, בהקשר של פסח, איזה הנהגה הייתה בפסח? מה בדיוק היה פה? איזה מהלך חילוקי היה פה? מה עונים לו? מה עונים לו? אף אתה אומר לו, בחוזק יד הוצאנו הוויה ממצרים בית עבדים. השלה על הדבר הזה כותב כמה וכמה פסקאות על התשובה הזאת, מה העומק שלה בפנימיות. מה אומרים לו? מסבירים לו את השורש של יציאת מצרים. איזה התגלות הייתה שם, שער החמישים, שם הוויה, כל מיני דברים רוחניים. זאת אומרת, החכם בארץ ישראל הוא החכם בנסתר. הוא החכם בפנימיות. על זה הוא שואל ועל זה עונים לו. החכם בבבל שואל על הנגנה ועולים לו על הנגלה. עכשיו מגיעים לטיפש. אז מי זה הטיפש בארץ ישראל? זה בעצם החכם הבבלי, בבלי טיפשאי, שהוא עכשיו נמצא בארץ ישראל. אז הוא שואל מה זאת, כי הוא לא נמצא במקום שלו הטבעי, הוא לא יודע להגדיר. אז הוא שואל כללי כזה, כיוון שהעולם שלו, מה זה העולם שלו? מה מחיה אותו? הוא החכם הבבלי, מה מחיה אותו? מה? ההלכות, הפלפול, עונים לו הלכות פסח. תסתכלו מה עונים לו. טיפש מה הוא אומר, מה זאת? אף אתה למדו הלכות הפסח, שהם מפטרים אחר פסח אפיקומן, שלא היא עומד בחבורה הזו לחבורה אחרת. שומעים? זאת אומרת, זה מין הצלבה כזאת, כאילו. מה? לא נו נסתר, כי הוא חכם הבבלי. הוא חכם הבבלי. הוא נמצא בארץ ישראל, הוא לא נמצא במקום הטבעי שלו, לכן הוא לא יודע לשאול, הוא לא יודע לשאול את השאלות שמתאימות לו, להגדיר מה העדות, מה החוקים וזה. אז הוא שואל מה זאת, עכשיו מה עונים לו? אומרים לו, אתה מבבל? אתה בבלי טיפשאי? בוא, אני לא אתחיל להסביר לך עכשיו את השער החמישים עכשיו, שם הוויה, יציאת מצרים. מה אני אגיד לך? אגיד לך את ההלכות, זה התחום שלך. זה התחום שאתה אוהב. אני אענה לך בתחום שאתה אוהב. אז עונים לו בתחום שלו. כי בגולה הצד הנגלה הוא תמיד הצד החיצוני, הוא הצד שמחזיק, הוא הצד שתופס. והצד הפנימי הוא לא בגלל שהם, זה בגלל שהמקום, המקום גורם, בגלל שהם בחול, אין השראת שכינה, יש הרבה פחות שפע אלוקי, ולכן מה שאפשר לתפוס זה את הצד החיצוני. אז בין אם זה בצד החינוכי, שמסתכלים יותר בחיצוניות, איך ההתנהגות של של הילד, של הבן, לא הבן, של הרשע, לא הבן הרשע, אלא של הרשע, וגם מבחינת התורה, לומדים את התורה יותר מיום שגלו ישראל, יש להם 400 של הלכה בלבד. זה מה שהיה בגלות, רוב האנשים בגלות, רוב הזמן, מלבד גדולי ישראל, עסקו בהלכה ובגמרא, וגם בתוך הגמרא למדו רק תחומים מסוימים מהגמרא. יש לי שאלה, שהחכם הבבלי, הטיפש, בא לארץ ישראל, קוראים לו תם כי הוא שואל משהו שמעניין. לא קוראים לו תם, קוראים לו טיפש. כי הוא בבלי. מצפים ממנו לשאול שאלות של ארץ ישראל והוא שואל של בבלי? לא, לא מצפים ממנו, לא מצפים ממנו שום דבר. הוא עכשיו נמצא במקום שלו, זה לא המקום שלו. הוא הגיע לארץ ישראל, הוא באמת בעצמו, הוא חכם מאוד, בבבל הוא מאוד מאוד חכם, בנגלה של התורה הוא מאוד חכם, בנסתר של התורה זה פשוט לא התחום שלו, לא בגלל שהוא לא רוצה ולא בגלל שהוא לא חכם. הוא מגיע לארץ ישראל, מה שיש פה זה יותר הערה של דברים פנימיים, אבל הוא לא מבין בזה, אז הוא שואל מה זאת, הוא שואל שאלה כזאת, שאלה כללית, כי הוא לא... הוא לא במקום שלו, ואז הוא גם לא יכול לדייק בשאלה, רגע, תסבירו לי בדיוק מה, רגע, מה קורה פה, מה עושים פה, מה העניין? רואים אותו, אומרים, אתה חכם מבבל, לא נתחיל עכשיו איתך את הסודות של יציאת מצרים, בוא נלמד לך את מה שאתה, התחום שאתה אוהב, התחום שאתה מבין בו. אז מלמדים אותו,
הלכות פסח. אותו דבר בהפוך, החכם הבבלי, הארץ ישראלי, הוא, התחום שלו זה סודות התורה. הוא מגיע לבבל, בבבל העולם שלהם שם זה העולם של הנגלה, זה לא העולם שלו. אז אם אלה הוא קצת מאבד את עצמו, כי הוא לא יודע עכשיו לפרט, להגדיר מה העדות וזה. אז הוא גם כן, הוא שואל מה זאת, הוא אומר, אתה מארץ ישראל? בוא נענה לך, בכל זאת, כי יד הוצאנו השם ממצרים, בוא, כאילו, עכשיו, הוא עכשיו נמצא בבבל, אז עונים לו את זה מה שנקרא, לפי מה שאפשר להשיג בבבל, אבל עונים לו כבר לפי משהו, מה שיודעים שבעצם מדבר אליו, מה שמדבר אליו זה להבין את השורשים, יציאת מצרים, כי זה עולמו. כלומר, החכמים בשני... מה? עונים לכל אחד, אבל את מה שהוא בעצם יודע, לא, בסדר, לא, אבל בסדר, אבל עונים לו, עונים לו יותר, יותר לעומק. זאת אומרת, הוא שואל, ואז אומרים לו, בוא תענה לו כאילו בפרטות, תלמד אותו את כל פרק הרבה פסחים, את כל הזה. אם זה, זאת אומרת, כנראה מסבירים לו משהו שהוא שואל על משהו שהוא עוד לא יודע. אותו לא היה שואל. אבל הכוונה היא מה, למה הוא מתאים, מה שייך אליו, מה מעניין אותו. על מה שמעניין אותו, יענו לו יותר גבוה ממה שהוא יודע עכשיו. מה? חוכמה, חכם בארץ ישראל, חכם בקבלה, חכם בפנימיות התורה, והוא ישר כאילו שואל על הסיפור של יציאת מצרים, הוא הולך, הוא רוצה להבין את זה טוב, הוא רוצה להבין את זה לעומק, איזה הנהגה בדיוק הייתה פה, הנהגה אלוקית, מאיזה ספירה זה הגיע, מה היה אז הדברים שעוסקים בהם בקבלה. ואז הוא שואל, ואומר, רגע, בוא תסבירו לי, מה בדיוק היה, איזה עדות, החוקים, משפטים, איזה... אז אומרים לו, חוזק יד הוציאנו השם ממצרים, השלה אומר, במשפט הזה גנוז סודות מאוד מאוד עמוקים, שהיציאה הייתה בשם הוויה, וחמישים פעמים מוזכר בתורה יציאת מצרים, שזה כנגד שער החמישים, וכל מיני סודות כאלה גדולים, כי זה התחום שלו, הוא נמצא במקום שלו, הוא שואל על התחום שלו, ואז מרימים אותו למעלה בתחום שלו. בבבל הוא שואל מה העדות והחוקים, הוא מתכוון, תנו לי חזק את הנגלת. אז אומרים לו, בוא, יאללה, את כל פרק הרבה פסחים. אבל אם כל אחד יגיע כאילו למקום שהוא לא המקום שלו, זה הצלבה כזו, אם תעשו כאילו כמו איזה איקס כזה, כאילו מי, תעשו כאילו אם היה לוח, כן, אתה לוקח את החכם משם, כמו שהשלה אומר, החכם דעה, אתם דעה אתם, החכם דעה, כאילו עושה את ההצלבות האלה, אז זה מה שקורה. אז כל אחד שואל מה זאת, שאלה מה זאת, היא אומרת כאילו לא, הוא לא נמצא במקום שלו, הוא לא מבין בדיוק מה קורה פה, הוא שרגע, בוא, תגידו לי דברים על יציאת מצרים. מסתכלים עליו, רואים מי הוא, ואז עונים לו לפי מה שהוא. אז אם הוא בבל, אבל הוא בעצם חכם מארץ ישראל, כלומר, הוא קוראים לו תם, אבל בעצם הוא החכם, רק של ארץ ישראל, אז בבבלי קוראים לו התם. כי ביחס לחכם הבבלי, הוא כאילו פחות, בנגלה פחות מבין, כי התחום שלו זה הנסתר. אז אומרים לו, התחום שלך זה הנסתר, בוא נתחיל איתך מה שאנחנו יודעים להגיד על זה, בכל זאת, כי יציאנו השם ממצרים, ברמות שאפשר להשיג שם. הוא נמצא בארץ ישראל, אנחנו נמצאים, החכם של בבל, הפלפלן הגדול, התמיד חכם, הגיע לבבל, הגיע לארץ ישראל, אני קורא לו טיפש. לא בגלל שחס וחלילה הוא טיפש, אלא בגלל שהוא פשוט החכם של בבל, הגיע לפה, בבלי טיפשי, זה לא התחום שלו הנסתר. אז הוא שואל מה זאת, רגע, מה קורה? אתה החכם הבבלי? אנו בבלי טיפשי? בוא נלך איתך עם התחום שלך, בוא איתך, אומרים לו, תלכות הפסע. מה? רואים תעניות, תעניה, שכח, כל מה שקשור לזה. אין בן שהוא טיפש. יש חכם רשעתם, זה לא אחד מהבנים טיפש. זה חכם, טיפש זה חכם. לא, הוא לא נהיה טיפש. הוא לא נהיה טיפש ב... לא, למה החלק בינתם לטיפש? כאילו, הוא אין את התפיסה של הנסתר. כן. אבל כאילו, אני רוצה להבין איך הוא נכנס. למה לא לקרוא לו תם?
לא, הפוך, אם כבר היית שואל, למה לא לקרוא טיפש, למה במחילתא, זה, אני לא יודע להגיד תשובה על זה, אבל הירושלמי זה מאוד מובן, כי התלמידי חכמים בארץ ישראל היו קוראים, התלמידי חכמים בבל, הם היו קוראים להם טיפשים. הזכרנו את זה פה בהתחלה, שבוודאי טיפשה היא, זה תפש כחל לבליבם בתהילים, הכוונה היא שאלה שרחוקים מתורה, יש להם כאילו כמו איזה מעווה, איזה מכסה של חלב. חלב זה הרי שומן שבעצם מסתיר משהו שנמצא מאחוריו. אז בבבל יש להם איזה מין עטימה כזאת, שלא יכולים לראות את האור הפנימי, לא יכולים לראות את הפנימיות בגלל המקום, לא בגלל שהם אנשים לא חכמים או לא... הוא נכנס בזה שכולם חכמים, עכשיו רק השאלה באמת של השמות. אז דווקא חכם וטיפש זה מאוד מובן, כי עכשיו שאנחנו נמצאים בארץ ישראל, חכם הארץ ישראלי נקרא חכם, החכם הבבלי נקרא טיפש, כי ככה קוראים בארץ ישראל, אז זה מה שהיה סיפור שם בגמרא, הם עלו לארץ ישראל, הם קראו לחכמים, הרי רבי ירמיה עלה לארץ ישראל, כשהוא עלה לארץ ישראל הוא קרא לבבלים, בבלי טיפשי, זאת אומרת, כשאתה נמצא בארץ ישראל, איך קוראים, מגיע אחד מבבל, אומרים לו, אתה חכם בבלי, זאת אומרת, אתה מבבלי טיפשי, זה חכם וזה חכם. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בבבל, אז לחכם קוראים חכם, כי הוא חכם, הוא חכם בנגלה, וזה התחום שלו. לחכם שהגיע מארץ ישראל והגיע לבבל, קוראים לו תם. עכשיו, אתה יכול להגיד שתם זה מלשון שלמות, איש תם, יושב אוהלים, משהו יותר, האמונה שלו היא יותר שלמה, תמים תהיה עם השם אלוהיך, הוא פחות צריך את ההוכחות, הבבלי הוא נמצא, זה כמו ההבדל בין הרמב״ם לכוזרי. הרמב״ם מגיע לאמונה דרך השכל, והכוזרי אומר, האמונה היא נמצאת בך, אתה רק צריך לגלות אותה. זאת אומרת, אז עכשיו אני חושב על זה, שאולי, למה אני קורא לחכם הארץ ישראלי, למה אני קורא, צריך לעצור, יש פה שיעור של הרב אבישי, למה אני קורא לו אותם? כי הוא כזה שלם באמונתו, פחות עם פלפולים וזה, ולכן גם עונים לו, כל זה כי עד הוציאנו השם ממצרים. אז שני הדברים קשורים, שני זוגות הבנים קשורים לאותו מהלך של פנימיות וחיצוניות של בבל וארץ ישראל. טוב, בעזרת השם, ברוכים תהיו.